אנחנו צריכים לתת לכלב לאכול פעמיים ביום, אחרי מסע הצייד, אחרי הטיול. אחרי פעילות גופנית, אנחנו מגישים לכלב את האוכל. תניחו לכלב לאכול בנחת, אל תישארו לידו. גם אנחנו לא אוהבים שמפריעים לנו באוכל. נותנים לכלב כמה דקות לאכול, מה שנותר אנחנו מרימים, ולמעשה מרגילים אותו שהאוכל הוא לא זמין כל היום. היתרון בזה שאנחנו יכולים לקבל אינדיקציה מצוינת אם הכלב שלנו בריא או לא בריא. כשהבופה הוא פתוח והאוכל זמין לכלב כל היום, הוא למעשה לא אוכל כי אולי הוא שומר על האוכל כל היום.